considering my goal of being a Simon. Because I'm in the corner, that's as soon as me as a show. Hey, only mother like they've been low. They've been low. Alcohol, they call it. They are moving for the day. החיסון הארצי נגד שפעת החזירים מתרחב, והוא כולל כעת את האוכלוסייה. החיסון נגד שפעת החזירים מותאם לילדים ולנשים בהיריון, מבוסס על החיסון העולתי המוכר ועוצר הידבקות המונית. לקבלת החיסון, תנו אל קופות החולים, בעיקר מקומות חיסון נוספים באתר משרד הבריאות. לא מסתכנים, מתחסנים. בוטים. Yeah.